טוב, בשיעור הראשון, בעצם מה למדנו, או למה הגענו? הגענו בעצם שלמדנו על תכונות של המושג כוח, מה זה כוח, ואיזה תכונות יש לו, והגענו למצב שהראינו שלכוחות יש אותם תכונות כמו לוקטורים. למשל, וקטור המקום. וקטור המקום זה הוקטור הכי נגיש, הכי בסיסי, שרואים אותו הכי טוב. כן? אתה רואה המקום מכאן עד כאן, ועוד המקום מכאן לכאן, זה מקום מכאן לכאן. לא צריך להסביר, אתה רואה את זה. כן? ולכן, תמיד משתמשים בוקטור המקום כדוגמה לוקטור הבסיסי. והראינו שאותם חיבורים שאפשר לעשות לווקטור הבסיסי, אפשר לעשות לווקטור הכוחות. זאת אומרת, אפשר לקחת כמה כוחות שפועלים על גוף, ולהגיד שבמקום כל הכוחות האלה, אפשר לשים כוח אחד ויחיד, כך שהגוף ירגיש אותו דבר כמו כל הכוחות האחרים. ובקצה של הדבר הזה, הייתה המסקנה שאם סך כל הכוחות האלה הוא אפס, אנחנו מגדירים את המצב הזה כמצב של שיווי משקל. או במילים אחרות, הגוף לא יזוז. כי אין לו סיבה לזוז ממקום אחד למקום שני. בסדר? האין סיבה ל, אמרנו שזה חלק ממה שאנחנו קוראים סימטריה. אם יש, אם אתה מביא בעיה למצב כזה סימטרי, אתה יכול להסיק מזה מסקנות. כמובן שהעיקרון של הסימטריה הוא לא חדש, אבל הוא עיקרון מאוד מאוד מלהיב ונקי. כן? אתה לא מניח הנחות, אתה לא צריך ללכת לשדה לבדוק את זה, והרבה אנשים כתבו על זה. אז זאת הזדמנות בשבילי, מכיוון שיש לי את המסך הזה, לתת לכם איזה רפרנס, כן? אתם רוצים, תקראו, לא, לא. הרפרנס הראשון זה הספר הזה, The Character of Physical Law. רואים כולם את ה... של ריצ'רד פיינמן, ב-65 קיבל פרס נובל פיזיקה, מרצה בחסד, והספרים שלו מפורסמים בכל העולם. בתוך הספר הזה יש פרק שנקרא Symmetry in Physical Law. אני מומלץ לקרוא את הפרק הזה על העיקרון של הסימטריה. ספר אחר של אותו, על אותו בן אדם, נקרא הכיף בלמצוא דברים לבד, כן? כן? כבר יש לכם תמונה של האיש. ובתוך זה יש משפט קטנצ'יק. רואים? כן? אוקיי. הערך של המדע מכל הדברים החשובים, החשוב ביותר או הגדול ביותר, חייב להיות החופש להטיל ספק. והחופש להטיל ספק זה מה שמגרד אותנו כל הזמן לדעת, כן? וגם זה מומלץ לקרוא, זו שפה טובה, מבטיח לכם שתהנו. אז עם כל ההקדמה הזאת, אז אנחנו ממשיכים בהרצאה הזאת, שעכשיו אנחנו נרחיב קצת את היריעה ונגיד את הדבר הבא. קודם כל, מההרצאה הקודמת נשאלה שיכול להיות שאלה, הרי חוקי ניוטון לא נכנסו פה בכלל. איך אמרת, סכום הכוחות שווה אפס? הרי זה חוק ניוטון, כן? אז תנסו לראות איפה
אולי בדרך, אולי פספסתי משהו. ככה שמוכרחים להכניס את חוקי ניוטון בשביל להגיע למצב שדיברנו עליו. אתם יכולים להתמודד עם זה, כן? יכול להיות. אבל אפשר ללכת ולקצר את כל התהליך, ולהגיד, רגע, יש לי את חוקי ניוטון. F שווה MA. בסדר? ברגע שאתה אומר את זה, חסכת את כל ההרצאה הקודמת. למה? כי A זה תאוצה. תאוצה זה נגזרת של המהירות. המהירות זה נגזרת של המקום. אבל המקום זה וקטור. הוקטור הבסיסי. אז אם המקום זה וקטור, ומהירות זה בעצם הוקטור פחות הוקטור חלקי הזמן, שזה סקלר, גם הוא וקטור. והתאוצה זה המהירות בזמן אחד, פחות המהירות בזמן שני, שזה גם וקטור, חלקי הזמן, זה גם וקטור. זאת אומרת, באופן מיידי, A זה וקטור. A1 ועוד A2, מחברים אותו, עושים עליו מה שאתם רוצים, כמו וקטורים. אבל אם A זה וקטור, ו-M זה סקלר, אז F זה בטח וקטור. זאת אומרת, בשתי דקות חיסלנו את כל מה שדיברנו בשעה הקודמת, שאפשר לחבר ולחסר וכו', רק בהצגה הזאת. אבל מה? זה צריך ללכת ולבדוק. זה, פה בחמש דקות רואים לכם, ככה זה. למה? אל תשאל אותי. לך תבדוק. וזה איזשהו דבר שהוא לסטודנט הספקן מרתיע. הוא לא אוהב שאומרים לו ככה זה. לא אוהב שמטיפים לו משהו. הוא אוהב שמסבירים לו והוא בודק. כל הזמן בודק. אם הוא מסכים, הוא מרשה ללכת הלאה. כן? ולכן, אני מציג את זה כהשוואה שתראו שכמובן יש דרכים, כל מיני דרכים להגיע לאותה מטרה. כן. עכשיו הייתי רוצה להמשיך בנושא של כוחות, אבל להוסיף עוד נקודה כדי שזה ייתן לי אפשרות להמשיך הלאה. אם, כמו בשיעור הקודם, אני לוקח במקום A, יש לי מסה A. במקום B, יש לי מסה B. ואמרנו שיש כוח שפועל על MA, בגלל MB. לכוח הזה נקרא F שפועל על A בגלל B. ככה נסמן אותו. וכדי שלא נחשוב שהדברים למעלה זה איזה שהם אינדקסים שאנחנו עושים עליהם פעולה, בדרך כלל עושים להם סוגריים, שזה רק שם. הסוגריים אומרים שזה רק לייבל. זה לא משהו שאני עושה עליו פעולות. או אני צריך להיות מסודר איתו, או משהו כזה. בכל אופן, F, A על B, או A ביחס ל-B, או הכוח שפועל על A מ-B, כן, עקב B, זה הכוח ש-MB מפעיל על MA. עכשיו, מה קורה אם פה יושבת עוד מסה? עוד אחת, שהיא בדיוק כמו MB. אותו דבר, רק נקרא לה MB tag. מה המרחק שלה מ-MB? המרחק מזה וזה זניח לחלוטין ביחס למרחק מזה לזה. למעשה, אם מסתכלים ביחס לזה, זה אפס. עכשיו, הכוח בין שני גופים לא תלוי בגופים האחרים. כי אמרנו שאם יהיה תלוי בגופים האחרים, אוי ואבוי, מפני שכדי לחשב איזה כוח בין שני גופים, נצטרך לדעת את כל מי שמסתובב באיזשהו מקום. נכון? אז מוכרח להיות שהכוח בין שניים תלוי רק בשניים האלה, ולא אכפת להם מי מסתובב בסביבה.
אז אם הכוח בין זה, זה וזה, הוא משהו, והוא לא תולי בשני, הוא חייב להיות שווה לכוח בין זה וזה, בלי תלוי בשני. בתלות. ולכן הסך הכל שלהם, של ההשפעה שלהם, מוכרח להיות כפול. תארו לעצמכם שהייתי שם MB, והוא היה 1 קילו. הייתי מצרף אליו את השני, ופתאום הייתי רואה שזה 4 ביחד. זאת אומרת, השני הוסיף 3. עכשיו הייתי מחליף את הסדר. קודם הייתי מביא את הראשון, מוכרח להיות 1. הייתי מביא את השני, שהיה קודם הראשון, שוב פעם 4. אז זאת אומרת ש... או 4 או משהו אחר, זאת אומרת ש... זה יוצא מזה שההשפעה של כל אחד מהם תלויה בסדר שהבאתי אותם. אבל לא יכול להיות דבר כזה. איך יכול להיות שיש לי מישהו פה, פועלים עליו כל מיני גופים, והכוח שפועל עליו תלוי בסדר שהבאתי את הגופים מנה? לא יכול להיות. כי מי יודע באיזה סדר הגיעו הגופים? מי עוקב אחרי ההיסטוריה של כל הגופים? לא יכול להיות. לכן, אם הכוחות לא תלויים בסדר, יש לי רק אפשרות אחת, שהכוח עקב שני אלה כפול מאשר הכוח עקב יחידה אחת. כי רק אז, אם אני מביא את הראשון יש לי קילו, מביא את השני 2, הוא הוסיף בדיוק עוד קילו. הפכתי את הסדר, שוב פעם אחד ועוד פעם אחד. עכשיו אני אקח ככה 100, כל פעם אני אביא אותם בסדר שונה, אין שום הבדל. זה מתקבל על הדעת. אוקיי? זאת אומרת ש-F הזה, AB, שווה, במצב הכללי, זה F שתלוי, אמרנו, ב-MA, MB, ו-X מ-A ל-B או מ-B ל-A, לא משנה. זה פונקציה של שלושתם. זה סקלר, זה סקלר וזה וקטור. זה הכללי ביותר, לא יכולת אחרת. אבל עכשיו אנחנו אומרים יותר. אנחנו אומרים שהכוח הזה הוא בעצם, איך אומרים את זה? פרופורציוני ל-MB. כי אמרנו שאם אנחנו עושים כפול MB, אז הכוח יהיה כפול. אם פי 10, אז זה פי 10. אם לא יהיה מסה בכלל, לא יהיה כוח. זאת אומרת שאין לי ברירה. רק להגיד שזה שווה ל-F אחר, פונקציה אחרת, אבל פה יהיה MB. ופה יהיה MA, X, BA. זאת המשמעות המתמטית מזה שאתה אומר שהכוח ביניהם הוא פרופורציוני למסה MB. רק ככה הוא פרופורציוני. אין לי אפשרות אחרת. עכשיו, אותו דבר אתה יכול לעשות עם MA. אתה יכול להוסיף ל-MA פי 2 ולטעון בדיוק אותם טענות. ולהגיע למסקנה שהדבר הזה זה MB, MA, F אחרת, תגיים נניח, פונקציה אחרת, אבל רק של X, BA. F, A, B. כן? עכשיו, הפונקציה הזאת של x, b, a, פונקציה של איזה רדיוס וקטור, כן? מה זה יכול להיות הדבר הזה? מה יש ברדיוס וקטור שכל כך מאפיין אותו? האורך שלו, זה הכל. על הכיוון אנחנו לא דואגים, כי הכיוון של הכוח תמיד צריך להיות זה, אמרנו. אז כל מה שנשאר זה פונקציה של הגודל של המרחק הזה. כן?
זה איזשהו גודל. נקרא לזה איזשהו גודל, לא חשוב מה, כן? נקרא לזה L, שהגודל הזה הוא איזושהי פונקציה של המרחק. 4 ריבוע, 1 חלקי 4 ריבוע, מה שתתנו, לא חשוב. אבל זה צריך להיות פונקציה של המרחק בלבד. אבל אנחנו רואים, פה יש וקטור, נכון? אז גם זה צריך להיות וקטור. אז פה זה הגודל של הוקטור, וצריך להכפיל אותו בכיוון. אבל הכיוון יכול להיות רק משהו ביניהם. רק משהו או ימינה או שמאלה, זה הכל. זאת אומרת שפה אני צריך לכתוב איזשהו וקטור של כיוון. כן? הוקטור כיוון, אנחנו נסמן אותו באות E קטנה. כל מה שיהיה לכם E קטנה, זה כיוון. או מילים אחרון, זה וקטור שיש לו כיוון, אבל הגודל שלו יחידה. אז נכתוב E, B, A. זה וקטור כיוון מ-A ל-B, או וקטור כיוון של B יחסית ל-A, של נקודה B יחסית ל-A. זה קצת יראה לכם הפוך קצת, אבל עם הזמן תתרגלו לזה. עכשיו, למה עשינו את כל הסיפור הזה? בגלל סיבה פשוטה. פה כתוב ככה, F, A על B. מה זה, מה הפירוש של זה? זה הכוח ש-B מפעיל על A. מה זה שווה? ל-MB, MA, פונקציה של המרחק, כפול וקטור כיוון מ-A ל-B. אגב, המספר הזה יכול להיות שלילי, אבל זה עדיין מספר. כן? עכשיו, אם זה כתוב ככה, בצורה סימטרית כזאת, אז אני יכול לכתוב מיד את כל הפונקציה, את כל הדבר הזה, אבל עם דגלים הפוכים. כי אני יכול לקרוא ל-A, B ול-B, A ולהחליף את הכל. לא ייתכן שזה לא עובד גם ככה. אז אני כותב, F, B, A שווה M, A, M, B, L, זה אותו L, אותו מספר, פה אין כיוון, L כפול E, A, B. עכשיו תראו מה קיבלנו. זה הכוח ש-B מפעיל על A. זה הכוח ש-A מפעיל על B. מה הקשר ביניהם? קודם כל, הכיוון של זה הפוך מהכיוון של זה. נכון? כי וקטור יחידה מ-A ל-B, כיוון ההפוך מוקטור יחידה מ-B על A. ושנית, המקדם הזה הוא אותו מקדם. זה חוק פעולה ותגובה. כן? אתה לא התכמחת בעצם, אתה אומר משקולי סימטריה אפשר לשאום אותו דבר בעצם, ואז אתה בעצם אומר, זה כאילו להגיד שזה התגובה, אתה לא... לא, לא. אני אשאל באותה צורה, כמו ששאלתי, מה פועל מפה הנה, תשכח מה שהחלפתי מיידית. אני אלך לזה ואני אשאל מה זה מפעיל עליו. ואני אעשה בדיוק את אותו דבר, את אותו תהליך, בדיוק. מה שאני אקבל זה בדיוק השורה הזאת. זהו. בסדר? מה קיבלנו? קיבלנו שני גופים, שאחד מפעיל כוח על השני, אנחנו יודעים את הכיוון, או למי הוא מקביל, וקיבלנו שהווקטור של הכוח, שזה מפעיל על זה, שווה בגודלו, הפוך בכיוונו, מהווקטור שזה מפעיל על השני. בלי להגיד בדיוק לאיזה כיוון, האם זה לכיוון משיכה או לכיוון דחייה. זה תשאירו בצד, זה הפיזיקאים לומדים את זה. מה שחשוב לנו, שלדעת שאם גוף A מפעיל על גוף B כוח, אז שאם מפעיל בחזרה, בדיוק את אותו כוח הפוך בכיוון.
אז הגענו למסקנה שזה חוק פעולה בתגובה. אני יכול לרשום את החוק הזה אולי בצורה כזאת. F A B פלוס F B A שווה 0. זה כיף לכתוב משהו סימטרי. לא צריך לזכור כלום. אתה יודע שזה ככה צריך להיות. עכשיו, ברגע שיש לנו את זה, נשאלת השאלה הבאה. עד עכשיו, מה שאנחנו יודעים לעשות עם כוחות, זה רק לחבר ולחסר אותם. אנחנו יודעים שחיבור וחיסור של שני כוחות נעשה כמו חיבור וחיסור של שני וקטורי מקום. ואם אנחנו רוצים לחבר או לחסר 100 כוחות כאלה, כל אחד בכיוון אחר, עושים את זה בדיוק כמו וקטור מקום. בדיוק. אבל הפעולה הזאת של החיבור והחיסור לא מספיקה. לא מספיקה. למה? כי אנחנו היינו רוצים להגדיר בין שני כוחות, להגדיר איזה פעולה עליהם, לא חיבור ולא וחיסור, ככה שהתוצאה מזה לא יהיה וקטור, אלא אולי סקלר. זאת אומרת, אנחנו, ברור לנו כבר מעבר לכל ספק, שיהיו מקרים שנצטרך לקחת שני וקטורים, לעשות עליהם איזה פעולה ולקבל מספר. ברור. ויהיה מקרים אחרים שניקח שני וקטורים, ומהם נפעיל עליהם איזה פעולה, הם יעשו ביניהם פעולה, והתוצאה תהיה וקטור, כמו בחיבור וחיסור. כן? לכן, אנחנו זקוקים לאיזושהי פעולה שמשני וקטורים, מכל שני וקטורים, תיתן מספר. הפעולה הזאת היא המכפלה הסקלרית. יהיו שני וקטורים U ו-V, אם יש לשני הוקטורים האלה רכיבים בכיוון 1, 2, 3, או I הולך מ-1 עד 3, ול-V יש גם רכיבים מ-1 עד 3, או X, Y, Z, אז המכפלה הסקלרית ביניהם זה UX, VX, ועוד UY, VY, ועוד UZ, VZ, או U1, V1, ועוד U2, V2, ועוד U3, V3. יש כאלה שאת ה-1, 2, 3, מסמלים XYZ, אבל ל-XYZ יש חסרונות עצומים. ל-1, 2, 3, אתה יכול להגיד מ-1 עד 3, כן? סכום מ-1 עד 3. אתה לא יכול להגיד זה סכום מ-X עד Z. זה לא מסתדר טוב. ולכן, מעכשיו והלאה, כל הרכיבים יהיו בצירים 1, 2, 3. כאשר האינדקס פה מראה או את ה-1, או את ה-2, או את ה-3. כלומר, אם אני רושם UI לבד, בעצם אני מתכוון לשלושת הרכיבים של הוקטור U. זה גם U1, גם U2, גם U3. וכשאני רושם את הדבר הזה, בעצם אני רוצה להגיד סכום I שווה 1 עד 3. אנחנו עוד ניכנס עמוק בתוך
סימניאדה הזאת, אז אני רוצה לעזוב את זה ככה. גם אני רוצה להניח שמכיוון שלמדתם את זה מכפלה סקלרית באלגברה בקורס, אז אני לא חוזר על כל הכללים האלה. זה חבל הזמן. עכשיו, אנחנו יודעים שמכל שני וקטורים, אנחנו יכולים על ידי ההגדרה הזאת לקבל איזשהו מספר. כן? אבל אנחנו רוצים לקבל כל מספר. רוצים להגיע למצב שעם נתון שני וקטורים, אני יכול בעזרתם להגיע לכל מספר. זה הגיוני, נכון? למה דווקא לאיזה מספר מסוים? אולי תהיה איזה בעיה שבעזרת שתיהם אני רוצה להגיע למספר אחר. אז אני רוצה שתהיה לי אפשרות להגיע לכל מספר. איך עושים את זה? אומרים, אני יכול להגיד, לקחת את הוקטור זה עם זה, ולהגיד, אני לוקח כך פעמים את U כפול כך פעמים את V. זאת אומרת, במקום U אני לוקח שניים שלו, אחד וחצי שלו, שורש שתיים שלו, לא משנה. אני מכפיל אותו בגודל, ואותו אני עושה סקלרי בשני. בשיטה הזאת אני יכול להגיע מכל שני וקטורים לכל מספר. אז אני שקט, אני שם את זה בצד. אם אני אצטרך את זה, אני אפעיל את הפעולה הזאת. בסדר? אז אני קיבלתי, בעזרת הפעולה הזאת, אני יכול להגיע מכל שני וקטורים לכל מספר. עכשיו אני שואל את השאלה, עכשיו מה לגבי שני וקטורים שמהם אני רוצה להגיע לווקטור. אז לכאורה, הפעולה של חיבור וחיסור נותנת לי את האפשרות הזאת. כי אם אני לוקח שני וקטורים, אני מכפיל כל אחד מהם באיזה מספר, באיזה כפולה שלו, אני יכול להגיע לכל וקטור בגודל הזה. לוקח את השני, יכול להגיע לכל וקטור בגודל הזה. עכשיו אני לוקח מחבר את זה ואת זה, אני יכול להגיע לכל וקטור, אבל יש לי מגבלה. כשאני מחבר שני וקטורים, אני יכול להגיע רק לווקטור שנמצא על המישור שהם מגדירים. אני לא יכול להגיע לווקטור שהוא מחוץ למישור. זאת אומרת, החיבור הווקטורי, כמו שהגענו אליו עד עכשיו, לא מספיק. זה לא כלי מספיק בשביל שמכל שניים אנחנו נגיע לשלישי כללי. ולכן אנחנו מוכרחים איזושהי פעולה וקטורית שמכל שני וקטורים אנחנו נגיע לווקטור שניצב לשניים האלה. כי וקטור שהוא בתוך המישור של השניים האלה יש לנו כבר. אנחנו צריכים מיוחד כזה שמכל שניים אנחנו נקבל אחד ניצב למישור שלהם. זה הפעולה שמגדירה מוגדרת על ידי המכפלה הווקטורית. כלומר, U קרוס V. גם את זה אתם יודעים. רק את הסיבה הזאת שדיברנו עליה עכשיו, אולי לא כך שמעתם. ברגע שיש לנו גם את המכפלה הסקלרית וגם את המכפלה הווקטורית, אנחנו יכולים בעזרתם לקחת כל שני וקטורים ולהוציא מהם גם כל מספר, וגם כל וקטור. זהו, בעזרת השניים האלה. וזה עונה כמובן על השאלה, כשאתם למדתם באלגברה, אז אומרים לכם, יש לי שדה וקטורי, מוגדרת עליו פעולה כזאת, פעולה כזאת, פעולה כזאת. יופי, ואז ממשיכים לעשות תרגילים. אבל הסטודנט הסקרן, משהו מציק לו. כי הוא אומר, רגע, אתמול הגדירו לי מכפלה סקלרית, עשיתי עם זה תרגילים, היום מוגדרת מכפלה וקטורית, עשיתי עם זה תרגילים, ומפסיקים. נגמר הסמסטר, לא מוסיפים עוד. למה רק שתי פעולות? מתי יתנו לי עוד אחת? עוד שניים, עוד שלוש? נכון? ההסבר לזה הוא לא כך פשוט.
ולכן יש חשיבות לענות על השאלות האלה בלי להיכנס, לא רוצה להיכנס לאלגברה. אתם יודעים מה ההגדרה של זה, למדתם. אוקיי? אז אני אפילו לא כותב מה זה מוגדר. אני יכול להגיד במילים ששני וקטורים, קרוס אחד בשני, כיוונם, כיוון התוצאה זה ניצב לשני הוקטורים האלה, לפי כלל ימין, והגודל שלו זה אחד על השני כפול סינוס הזווית ביניהם. אוקיי? אנחנו את כל המשפטים האלה, המלל הזה, נוכל בהמשך לכתוב במשוואה, ממש, שלא תצטרכו לחשוב. הטכניקה. אבל כרגע אני לא רוצה להציג את זה. מה שבכל זאת הייתי רוצה להגיד על, על המכפלות האלה, זה שני דברים ששוב המאחד אתם זה הסימטריה. אני יכול להגיד דבר כזה. יהיה N, וקטור N, ניצב לוקטור כללי V. N נורמל, V וקטור ניצב, כללי. אם N ניצב ל-V, מה אנחנו יכולים להגיד על N דוט V? אפס. בסדר? עכשיו יהיה P מקביל ל-V. P פרלל. אם P מקביל ל-V, אז P נכון. זה מה שיפה בסימטריה או בסדר. ברגע שאתה מבין את הטריק של הסדר, אתה מגלה את החוקיות עד הסוף. P קרוס V זה 0. עכשיו אתם רואים, מכיוון שכל וקטור V אפשר לפרק לשניים, אחד ניצב לוקטור מסוים ואחד ל... מקביל לוקטור מסוים, אז שני הכללים האלה או שני החוקים האלה מאוד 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 שימושיים, ואנחנו נשתמש בזה. אבל מה שרציתי להראות, את ההקבלה בין שני החוקים האלה. ולסיים את העניין הזה עם הוקטורים, אני רוצה להזכיר שני כללים נוספים שקשורים בווקטורים, אני לא אוכיח אותם, ומה שאני אבקש מכם זה פשוט לבדוק שהם נכונים. בעזרת הרכיבים. כלל אחד נקרא כלל מכפלה סקלרית משולשת. וזה יהיה לי שלושה וקטורים A, B ו-C. אז A קרוס B דוט C שווה ל-C קרוס A על B שווה ל-B קרוס C דוט C. ואיך זוכרים את הכלל הזה? כל האפשרויות האלה הם סיבוב, אותו סיבוב. זאת אומרת, ה-C עובר הנה, כן? מעגל. אם עובר הנה, אז C-A-B. ועוד אחד זה B-C-A. כן? זה כמו 1, 2, 3 בסיבוב. איך מראים את זה גיאומטרית? למדתם. יש שלושה וקטורים, אני יכול להגדיר איתם מקבילון, ואז נפח המקבילון, אני יכול לחשב אותו בשלוש אפשרויות, שלוש אופנים, ותמיד אני אקבל אותו נפח מקבילון. ובעצם מה שכתוב כאן זה זה. המכפלה הבאה זה מכפלה
וקטורית משולשת. וזה A קרוס B קרוס C שווה ל-A דוט C על B פלוס A דוט B, סליחה, מינוס A דוט B על C. המכפלה זה לא מכפלה, זה מספר פעמים B, וזה מספר פעמים C. כן? עכשיו, איך תעשו את זה? איך תבדקו את זה? תיקחו את A, תכתבו אותו A1, A2, A3, או AX, AY, AZ, ותכתבו את A כמו A1 פעמים E1, ש-E1 זה וקטור יחידה בכיוון 1, ועוד A2, E2, ועוד A3, E3, תעשו לזה קרוס ב-B, לפי הכללים שלכם, ופעם אחת תמצאו את זה לפי זה, פעם אחת לפי זה, ועם זה. אותו דבר כאן. לתרגיל טוב ולתרגל את המכפלות האלה. בכל אופן, זה צריך לחשב בצורה כזאת שאני מחשיב את זה שאתם יודעים את זה. ועכשיו אני ניגש ממש למטרה ממש, אוקיי? אז הנושא יהיה כוחות ומומנטים. עד עכשיו, כשדיברנו על סכום כוחות שווה לאפס, אז הגוף בשיווי משקל, בעצם לא התכוונו המילה גוף כללה חלקיק או גופיף שאין לו ממדים. הוא מצוי בנקודה. כן? ואם זה בנקודה, אז הכוחות שיכולים לפעול עליו חייבים לעבור דרך הנקודה. אני לא יכול להפעיל כן, כוח שמה. אבל המציאות של חיינו היא שיש לנו גופים עם מימדים, ועל גופים כאלה פועלים כוחות בנקודות שונות. אז כוח אחד, נניח שהגוף הזה פועל, הוא מורכב מהרבה חלקיקים. הגוף, הכוח החיצוני הזה, שמישהו אחר מפעיל, פועל על חלקיק אחד. ופה פועל על חלקיק אחר, כוח אחר. זה משהו יותר כללי. זה משהו, גוף, שבנוי מחלקיקים הרבה. החלקיקים ביניהם מפעילים כוחות אחד על השני, וגם מבחוץ, מגוף אחר, מופעלים עוד כוחות. אז כדי לעשות את הדבר הזה, את האנליזה הזאת, הכי פשוטה שאפשר, ניקח שלושה כוחות, או שלושה גופים. הנה. A, B, C. זאת מערכת הכי פשוטה שאפשר, שאני יכול להגדיר עליה כוחות. איזה כוחות? קודם כל, הכוחות שאחד מפעיל על השני. מה שאמרנו מקודם, על מה שדיברנו מקודם. אז פה למשל, אני אוכל להגיד ככה, אני אוכל להגיד, על זה פועל, על B פועל כוח, לפי הסימונים שלנו, F,
שפועל על B מ-A. פה פועל כוח F שפועל על B מ-C, או ש-C מפעיל על B. לפי פעולה ותגובה, אולי נשים אותו ככה. ואת זה נשים יותר רחוק, גם כן. פה פועל F A על B, ופה פועל F C על B. וכמובן נשלים את זה. זה F C A, וזה F A על C. אלה כל הכוחות שהגופים מפעילים אחד על השני, ואנחנו קוראים להם כוחות פנימיים. כי הם בפנים, בתוך הגוף. אם היו מיליון כאלה, יש סדר גודל של 2 בגובה מיליון כוחות כאלה. כל הזמן עובדים. אבל נוסף לכוחות האלה, מכיוון שזאת המערכת שלנו, מערכת גופים, יכול להיות שמבחוץ פועלים על הגופים האלה עוד כוחות. מכל מיני סיבות. שאנחנו לא רוצים עכשיו לצרף גם את הגופים האלה, כי אחר כך, אם נהיה תהליך כזה, נצרף את כל הגופים בעולם. אז אנחנו רוצים להתרכז במערכת הזאת. שעליה פועלים מבחוץ עוד כוחות. ולהם נקרא כוחות חיצוניים. הכוחות חיצוניים, נסמן אותם ככה. זה נקרא לו F, A. רק A. F, C ו F, B. ואלה כל הכוחות שפועלים על המערכת. עכשיו אנחנו רוצים לרשום מה שאנחנו כבר יודעים. סכום, כדי שכל גוף כזה, כל חלקיק יהיה בשיווי משקל, סכום הכוחות עליו חייב להתאפס. בסדר? אז אם ככה, FA, על A, אני מסכם את הכוחות על A. FA פלוס FA על B, או מ-B ל-A, פלוס F A על C שווה 0. רגע. מ-B ל-A. כן. FB פלוס FBC פלוס F B A זה 0, ו F C פלוס F C B פלוס F C A זה 0. רשמתי את כולם. עכשיו, מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה לסכם אותם, את כל השלושת המשוואות האלה. ויש לי שני סוגים. FA, FB ו-FC, זה סוג אחד. ועוד, יש לי פה שישייה, אתם רואים? בשישייה הזאת היא מחולקת לשלושה. שלושה, שלושה. מה ההבדל בין שישייה אחת לשנייה? זה שבשלישייה אחת יש הכוחות, למשל, פה יש FAB, ופה יש FBA. אבל אמרנו לפי פעולה ותגובה, שהם אותם כוחות מנוגדים בכיוון. ולכן, אם אני מסכם את זה, יש לי פה בעצם שלושה זוגות,
שלושה זוגות באלה, שסכום כל זוג זה אפס, ולכן סכום כל השישייה הזאת בדיוק אפס. ולכן מזה יוצא, אם אני מחבר, ש-FA פלוס FB פלוס FC שווה אפס. זאת אומרת, אם גוף גדול ככל שיהיה, בנוי מכמה חלקיקים שאנחנו רוצים, פועלים עליו כוחות חיצוניים, ויש עליו גם כוחות פנימיים, ביניהם, עדיין מה שצריך לבוא בחשבון כדי להגיד את התנאי שיווי משקל על הגוף הזה הוא שסכום כל הכוחות החיצוניים שווה לאפס. והכוחות הפנימיים מתחבים מתחת השטיח. זה מזל עצום, עצום. מפני שאם בתוך זה היו מתערבבים לנו כוחות פנימיים, לא היינו יכולים לפתור שום דבר. כל גוף הכי פשוט, שבנוי מחלקיקים, אם היינו צריכים להכניס בחשבון, כתנאי לשיווי משקל של הגוף הזה, כן? את הכוחות בתוכו, לא היינו יכולים לפתור כלום. אז זה מזל גדול. במונחים דתיים זה נס אפילו. היינו הולכים הביתה, אי אפשר ללמוד כלום. כן? אז אם ככה, זוהי ההכללה של החוק לחלקיק בודד, לגוף שלם, סכום הכוחות החיצוניים עליו צריך לטפס. כדי שיהיה בשיווי משקל. אולי נעשה עכשיו הפסקה.